מרגישה נשית. אני מרגישה שפשוט חזר לי, חזרה הנשיות. רגע לפני שיפית תיכנס לטיפול היומיומי המתיש במחלקה האונקולוגית, היא מוצאת כמה דקות של שגרה. אותה שגרה שנגדעה כשנודע לה שהיא חולה בסרטן. עד שאתה לא קולט שזה אצלך, זה פשוט... אתה לא מבין עד כמה זה באמת קשה. לפני שנה חלתה, חצי שנה עברה הקרנות שבהן נגדה את שערה, והאור הפך עיוור. הכי קשה מבחינתי זה השיער, שכאילו איך אני אסתובב בלי שיער. אני אהיה קרחת עם הילדים שלי, ליד הילדים שלי. הילד שלי כאילו קצת חשש שאני אגיע לבית ספר הזה, עוד יותר ככה הקשה. הטיפול המפנק שהיא מקבלת הבוקר מקרין שווה לא פחות מבחינתה מהטיפול הרפואי שהיא מקבלת ביום יום. אתה עושה משהו לנשמה, כי בסופו של דבר אתה צריך לשמור עליה. להיכנס למראה זה כל אחד יכול, אבל לשמור על הנשמה שהיא תישאר ככה מאוד שמחה, וזה מאוד משמח. לי זה מאוד עשה טוב. כל זה קורה בסלון היופי והטיפוח הייחודי הזה, שנפתח בשבוע שעבר בלב המחלקה האונקולוגית במרכז הרפואי שיבא. והמוצרים האלה באמת יכולים להחזיר לאור את החיות שלו, את הברק שלו, לתת לאור את מה שהוא זקוק לו כל כך. את הסלון הקימה ויזמה חברת קוסמטיקה גדולה שגם מספקת את תכשירי היופי ומגייסת את הקוסמטיקאיות המתנדבות שיעניקו טיפול לחולים ולחולות. אם הן נכנסת ויוצאת מכאן, מרגישה שהיא נראית יותר טוב, היא מרגישה יותר טוב עם עצמה, עם יותר ביטחון עצמי, ובעיקר יכולה להמשיך לנהל אורח חיים נורמטיבי ונורמלי. ויש לזה חשיבות קריטית בצעדים המאוד קשים לעבר ההחלמה. בוקר טוב. להשקת הסלון הגיעו גם מי שהחלימו ועברו כאן ימים ולילות לא פשוטים. שרה זוכרת היטב את השבועות הראשונים למחלה עם הטיפולים, כשהדבר האחרון שאפשר לחשוב עליו הוא הטיפוח האישי. הדבר הראשון שרציתי כל הזמן לצאת מהבית זה לשים על האיפור, אבל לא היו לי כוחות לעשות את זה. פשוט לא היו לי כוחות, כאילו לאפר את עצמי אפילו, להחזיק את המברשת. וחשבתי, אוי, אם היה מישהו שיכול לאפר אותי כל בוקר, זה היה טוב. ההתמודדות היומיומית הקשה עם תופעות הלוואי שמשפיעות על המראה החיצוני מערערת את הדימוי העצמי של החולים. כאן זה דבר מאוד מבורך. ברגע שנשים תבואנה לכאן ותראינה שיש מקום שאפשר לקבל הרגשה טובה, שהן יוצאות ומסתכלות במראה ופתאום אומרות, וואו, זה לא נורא כל כך, אפשר גם לראות יותר טובים עם המחלה. זה ייתן המון ביטחון. אני חושבת שזה דבר מאוד מבורך, מאוד. בדיוק עם התחושה הזאת מקווים יוזמי הפרויקט שיפית ויתר החולים יצאו מעוד יום מתיש עם תקווה שהיופי החיצוני יקרים גם פנימה.